Me? Obsessed with you? Yes. Yes, I am. Cause I'm all about him, and he's all about me, and we don't give a dang. אז ההאקתון בעצם זה תחרות של מיזמים חינוכיים, בין אם זה צוותי הוראה ובין אם זה תלמידים, שבאים לעשות איזשהו שינוי במערכת החינוך. זה יכול להיות טכנולוגי, זה יכול להיות לא טכנולוגי. כל הרעיון זה באמת חוויה של כמעט 24 שעות, מפסקה קטנה באמצע, אינטנסיביות שבאים לעבוד, לגבש את הרעיון, לדייק אותו. ואז עולים לתחרות, שבתחרות מי שזוכה בעצם מקבל תקציב, מקבל ליווי, מקבל תמיכה, ואנחנו מגשימים את התחום במוצר המטרה. המטרה שלי בסופו של דבר זה שיצאו מפה כמה שיותר יזמים, כמה שיותר מיזמים, שיעזרו לנהל את החינוך נכון. תודה רבה. שמחה. תארו לכם שיש איזושהי פעילות שמתקיימת לבני נוער, ובני הנוער בעצמם לא יודעים בכלל שזה קורה. אז למה יש את הפתרון לזה? אז בעצם הפתרון שלנו זה להקים בית בעצם שבני נוער יוכלו לבוא אליו עם המיזמים שלהם, עם הרעיונות שלהם, עם הדברים שהם עשו, הפעילויות. שם יוכלו לעשות כתבות ופודקאסטים, כמו שאתם רואים בחדשות, ואז להפיץ את זה בעצם לציבור, להראות להם מה הם עשו ואיך הם השפיעו. תודה רבה. המיזם האחרון שאני לא אשכח את בית ספר קוגנטיבי.